מה קורה רשומים? מה קורה רשומות? כן, שואו, או, וואו, אתה יכול לעשות 20. אוקיי, נחכה עם זה שנייה. וכפי שאתם רואים, הקרונו קריסטל שלי על 800, אז אני החלטתי לעשות סרטון של סומון. עכשיו, יצא עדכון ממש ממש היום, אם אני לא טועה, שנותן את שלושת הדמויות החדשות שראיתם ממש בהתחלה. אני לא ציפיתי שיהיה את 99. או, נייס. אני לא ציפיתי שיהיה את 999. גם להם, היה לברולי כשהוא יצא. אני מניח שזה משהו חדש עכשיו שהולך לצאת על כל ה... זה הולך להיות ספאנקי, נכון? זה הולך להיות אקסטרם, נכון? כן, זה אקסטרם. בכל מקרה, אז בטח כל ה-Rising Legend הולך להיות כאילו... Legend Rising, סליחה, הולך להיות זה. בוא נמשיך עם הטיקט סומון. אז איך אתם? אני חושב שהכי, אני הכי רוצה להשיג את קולר מכל הדמויות פה שיש כאילו ב... לא עכשיו, אחרי זה. מי שלא עוד לא הצטרף למשחק לג'נד, אני מבקש ממכם, קודם כל אם נהנתם מהסרטון תנו לייק, תרשמו לערוץ, זה יעזור לי מאוד. אם לא נהנתם מהסרטון, זה אומר שאתם לא יודעים איך לג'נד עובד, אז כדאי לכם להתחיל לשחק לג'נד. אני... פשוט תכתבו דרגון בול לג'נד ותתחילו לשחק. אני אשאיר את זה כי זה חמש פוד. כרגע אנחנו מקבלים בולשיט, קיבלנו אקסטרים על ההתחלה, אבל לאו דווקא דבר טוב, הטקסט גדול, בואו נראה אם נקבל אקסטרים גם פה, או שאולי נקבל בולשיט. אקסטרים פריזה, אני בסדר עם זה. בעצם לא אכפת לי שיצא לי פה רק חרה, אבל שהמזל הטוב יתשחק ל-999 לאחד משלושתם. נראה לי שזה אחד משלושתם, אני לא 100% הבנתי מה הולך שם. אני עושה רק... אני לא עושה יותר מדי. אני עושה אולי שתי מולטי. סביר להניח שאני עושה רק מולטי אחת. כי הקרקטר האלה לא לג... ג'קו חמש כוכבים, איזה כיף! אוי, כל כך כיף! הציניות נשפכת לי מהאוזניים. אוקיי. אני רוצה אחד מהדמויות החדשות האלה, אז אני חייב לעשות את ה-20 פה. פליז, משהו סבבה. בולשיט. לעולם אל תעשו פה עוד אחד. יש לזה 7 ימים, אם אני אשיג 5 כוכבים ברור לי. למי אכפת? פוד אחד, שנאת החיים האלה. אוקיי, זה מחר אני יכול לעשות את זה. את זה אני לא הולך לעשות, בגלל שזה הולך להישאר פה, זה הולך להחליף את זה. אז כן. עכשיו בוא נראה, רגע, בוא נראה אם יש משהו חדש חוץ מהם, ובוא. רגע אחד, 640. הברדוק 460, סליחה. זה... רגע. זה הפאור לבל של רוב הקלפים. אז אם נסתכל על הברולי שנייה. וואו, הקולר הזה די חזק מבחינת כאילו... פאור לבל. אני סתם מסתכל על הפאור לבל, אל תשימו לב אליי. כאיזה קלאו... או, וואו. זה אחד הקלפים היותר טובים במשחק מבחינת סטטים. ריסטור וואו. קיצר, מה שהולך עם הברולי אטאק, הסופר אטאק, רק טיפ טיפונת פחות טוב. סטרייק אטאק, ואז כשהוא 5 כוכבים סטרייק, אני לא הולך להשיג. מה זה עושה? אוי אלוהים! זה ברדוק! זה ברדוק!
רק אם אני נהיה ג'ול איבו, או מיי גאד. כן, זה ברדוק. רק אם אני ג'ול, או מיי גאד. זה הסופר סיין בלו ברדוק. אוקיי, עכשיו אני רוצה אותו פי 10,000 יותר. אוקיי, אתה... אחלה, וואו, אתה טנק, אתה 100% טנק. אני לא הבנתי מה זה אומר, אבל... רגע. אוקיי, אוקיי, הוא פשוט טנק. ו... גוקו בלק בנוסף. פיוטר... סטרייק אטאק... אורי ג'נריישן! כשהוא בחמש... וואו, זה נחמד. כאילו, אני מבין למה, אבל זה נחמד. מה אתה עושה? 20%. נייס. מוריד דיפנס של היריב, גם נחמד. רגע, אני רוצה לראות מה הירוק שלו עושה. 20% סטרייק דמג', אוקיי. וואו! משנה סטרייק, רגע, בוא נראה את זה. זה בטח סופרנובה כמו של הפריזה רק עם היד, כאילו כמו שזה... אוי וואו. למה הקול שלו כל כך דומה לפריזה? בוא נראה את האולטימט. אני מנחל שזה קצת כמו האולטימט של פריזה רק עם הסופרנובה. אוקיי, אני ממש רוצה את הקרקטר הזה. כי זה... זה ליטרלי הסופר סיין ברדוק, רק במקום סופר סיין. הנה את ג'ולורי אוריבו. והספורט אביליטי שלו. כן, זה פשוט קומבו. אוקיי, זה הקלף השני הכי אהוב על הלכי הברדוק. כי אני סאקר פור ברדוק. מה זה עושה? בלאסט ארמור. פשוט הרבה דמג'. רק להיות בטוח. כן, הוא פשוט... טיפ טיפה חזק יותר מברדוק כקלף וטיפ טיפה חלש יותר כסופורטר ובורג'ק הקלף שהכי פחות מעניין אותי נייס טרנספורם ווריו זה נחמד בוקר טוב חתולה בריאר מה? לא איפה, אני פשוט בריאר, אוקיי. זה נחמד. יש אפקטים על זה, רגע. אפיסוד. זה מעצבן אותי, כי יש יותר מדי כאלה, ספורטים. אז 40% אחרי זה, 50, 42, מה? Restore on elf by 50? N 40% to damage blast infector. אוקיי, אז כשכולם מתים חוץ ממנו הוא נהיה overpowered. פריי דלק. אותו דבר כמו סופר וג'יטה. רק overpowered מבחינת הקטע של ה... כשכולם מתים הוא הופך להיות סופר overpowered. אפקטים כלשהם? סלייס. מה סלייס עושה? סלייס. אין לי מושג מה סלייס עושה. בלאז'דה... וואו, אוקיי, כן, אני... בוא נתחיל לנסות. אני שנייה חוזר. בכל מקרה, כן, שלושת הקלפים האלה הם הקלפים הטובים ביותר במשחק שהם לא ברורלי וקיוקן גוקו. ללא ספק. בורג'ק הוא פשוט מאג'ין וג'יטה, רק יותר טוב. בהרבה יותר, לא מאג'ין, מאג'ין וג'יטה, סופר וג'יטה, האחד שנלחם נגד אנדרואיד 18, רק הרבה הרבה יותר טוב. הוא צהוב ככה שאולי קצת קאונטר לברורלי הסגול. וואו, הקולר, צורה חמישית. הוא פשוט סופר סיין, ברדו קרק ללינג'ד או לאיבו, או זאת אומרת, לפריזה. שפריזה הוא פחות או יותר אחד הקלפים הכי מאוזנים במשחק. כאילו, הוא נמצא בין החזקים ביותר, אבל הוא לא כל כך overpowered כמו ברורלי, כמו כל הסיינים. כל ה... אבל עכשיו הוא כן יהיה. כי הוא ליטרלי
הסיבה שברורלי היה כל כך טוב, זה בגלל ברדוק. בלי ברדוק הוא כן הקלף הכי חזק במשחק, אבל הוא לא כל כך... הצילוף! אני הולך להפסיד. הוא די ככה, אבל זה לא באותה רמה. כמובן שאני לא אקבל כלום. אוקיי, אוקיי, כן, הנה זה התחיל. רגע, אני רוצה לראות איזה עוד פיצ'ר קרקטר יש פה. גוקו בלק, אוקיי, הגיוני, קולר... או! נייס! שני אחת חשבתי זה 80. הוא לא כזה חזק. פירס! מה זה אומר פירס? מה כל אלה אומרים? אני די בטוח שהם אומרים משהו. אוקיי, יש אקסטרים אחד. בואו נקווה שלא נקבל את האקסטרים. כן, כל אחד מהם בנפרד. אתה לא מקבל את שלושתם ביחד, אם אתה מקבל אחד מהם. פליז. קולר לפחות. כן, אז המס הוא רק שהוא יהיה 5 כוכבים, הוא שווה את זה? אוי, לא, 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 למה? למה לעשות לי את זה משחק? אני אעשה 2, אבל למה? אוקיי, קולר, בוא. לא, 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 לא. זה הולך להיות רק אירו. צ'אקו! פן! ג'רו! דוקטור ג'רו. הסופר סיין גוקו שזה דווקא טוב. קרן! טיאן! The fastest in the universe! ברגר! סקן, פורם פריזה! ג'וין דה באטל. נאפה! שזה גם די סבבה. הקרן החזק ביותר, וכאילו חוץ מהספרקי. פן וגוקו וכולם עושים... ככבים. אתה הראשון, אוקיי, כן. הייבריד סנט. זה טוב, זה עכשיו טוב בגלל ה... בגלל המורפי. בגלל פיוטר גון. פיוטר גון. זה היה חרה, אבל בוא נעשה... אני יודע, רגע. לפני שאנחנו עושים את זה, אנחנו נעשה סינגל, פה. למה? כי רציתי לעשות בתחילת הסרטון מולטי וסינגל. אז אמרתי, אני אעשה מולטי, סינגל, מולטי. שיהיה. כי הקלף הזה מאוד... קולר, אני צריך את קולר. I need him in my life. למה? אוקיי, בוא אני אראה לכם למה. אחד הצוות הזה יהיה פי 12 יותר טוב. גם אם זה מס טכני, טוב לא, לא. הצוות הזה יהיה כל כך סבבה. לא, אני טועה, אני אוכל ליצור... רגע. אתם רואים את הצוות הזה? אתם רואים את הברדוק הזה? בואו אני אראה לכם, בואו תסתכלו קצת. אותו בוסט. וטכנית הוא עושה רק, הוא עושה הרבה פחות קריטיקל, אבל הוא עושה 30 דמג' אינפלקטד. קיצר. הצוות הזה כל כך טוב, בגלל ברדוק. ולקחת את הצוות הזה, לא, את הצוות הזה, ולשנות. את קולר בדבורה יהיה ממש טוב, כי דבורה הוא קלף כזה שלא משנה מה הולך איתו, הוא עובד, אבל הוא לא ממש ממש טוב. בגלל הקלף הירוק הוא תמיד יהיה כך. אבל זה לא מה שאני מנסה באמת להגיד. מה שאני מנסה באמת להגיד הוא, יש לי את שלושת הקלפים הטובים ביותר ליצור את Lineage of Evo, שזה פריזה קלן. יש לי את אוטו, שעוד לא זה, אבל... קיצר, יש לי את א', שזה הוא, שברגע שהוא מת, יש לכולם... כן? כולם הופכים להיות ל-15 שניות סופר טנקים. ויש את זה, שזה היכולת הכי מוזרה שיש במשחק, לדעתי. והוא נותן HP. יש לי את פריזה, שנותן לעצמו הגנות, ויש את הקולר הזה.
והקולר הזה יחזק את שניהם עד האלוהים. ואם קולר מחזק אותם עד האלוהים, זה טוב. איך קוראים לה? איך קוראו לך? צ'ילד מגן על קולר, קולר מגן על פריזה. פריזה לא צריך להגן על צ'ילד, כי כל הקטע של צ'ילד זה למות. אז בבקשה משחק, תן לי את קולר, אני אהיה בסדר איתך, הכל טוב, רק תן לי את קולר. בבקשה, משהו טוב. בבקשה. בבקשה ממך. לא רציתי לראות את זה, אני מעצה זאת. אני אגיד לך את כל זה. יא, אקסטרים החדש! רגע, אני רוצה לבדוק משהו. מה הסטטים שלו בבייס? הם צריכים להפסיק. אבל מה זה סלייז דמג'? לא אכפת לי שקולר הופך להיות You know what? You know what? סרטון הזה? סרטון הזה? אני לא הולך לעשות יותר מזה, אבל זה הפעם האחרונה. קדימה, בבקשה, משהו, כל דבר. תביא. Destroy Dynamic, בוא נסתכל על האנימציה. עשיתי דאמלואוד, אז אני לא מקבל את הדאמלואוד פה בצד. פליז, קולר, אח שלך הולך להיות מושמד עכשיו, תבוא. בוא, קדימה. גוקו, גוקו לנצח, גוקו לא, גוקו לא, לא. סקנד פורם פריזר. זרבון. פן. אקסטרים קרן. פיקולו, פיוז ויפני. רודץ! רקון! נפה! סופר סיין גוקו! קרירן! And fuck this game! ها! אני מאוד רוצה את הקולר. אני הולך לעשות משהו לא טוב. לא בריא. עוד מולטי אחת. זה המולטי האחרונה, אבל אם אהבתם, תנו לייק. אולי יש סיכוי שאני אקבל אותו עכשיו. תודה רבה, וג'יטה. תודה לך, וג'יטה. תודה. אה, וג'יטה מציל את היום. קדימה, קדימה, וג'יטה, קדימה. זה יהיה קולר, זה יהיה קולר, זה יהיה קולר, זה יהיה קולר. ברגר! The fastest in the universe. Kids gone! וג'יטה! אקסטרים טרנקס היה אפשר עד עכשיו לעשות לו גריינד, איזה כיף. אקסטרים, או, אקסטרים יאנק, יאנק, איך שלא אומרים את זה, גוהן. קולר. קאבה. קולר. טרלס. קולר. סופר סיין, אני באמת לא אכפת לי לקבל את הסופר סיין גוקו הזה. אנדרואיד 20, איזה דוקטור ג'ו. בורג'אק. האמת אני די שמח שקיבלתי לפחות אחד מהם, והגוהן הזה, אני פשוט... כן, בבקשה. בורג'אק. היי, זה כן טוב, זה כן טוב. כי מה אתה עושה בשלוש כוכבים? בלאסט דיפנס. האמת אני לא יכול להתלונן, באמת שלא. אוקיי, אז ברגע שאתה שם את המיין אביליטי, גם קיבלאסט אחד שאתה זורק יעשה 10% מהדמג של היריב. אימפקט, אימפקט, אוקיי. הברז, הברגן. זה כלל שקיבלתי אותו. בוא נעשה עוד אחד. אוי, ואני לא אכפת לי, אני אוהב את המשחק הזה. אני רוצה את קולר.
אני אקבל את קולר. שמעת אותי משחק? עכשיו תראו איך אני מקבל את זה משהו. קדימה גוקו. זה גרנטי ספארק אני בשביל להבין. קדימה גוקו. כמה זמן לא ראיתי את האנימציה שגוקו מנצח. אקסטרים טי-אם שצריך באף דחוף. נו! יש! יש! תודה לאל! קולר! ג'וין דה באטל! אוי גאד, קולר! אך, דה בסט, דה בסט! אקסטרים קאבה, שזה דווקא מאוד טוב בשבילי, כי אני צריך להעלות את הכוכבים לפני ששמפה היט וקולרים. ביי. יש הירו כזה? אוקיי. טוב, לדעת. אני מניח. קולר! יאה, אני שנייה את הכותה. זה לא סרטון שלי. אוקיי. זה לא סרטון שלי אם אין בעיות תחסון לפני שאני... מסיים את הסרטון. משתיק את המשחק לרגע. אוי מי גאד, אוי מי גאד, אני לא חוזר לבאנר הזה בחיי. אז המסו הוא עכשיו נראה לי הטנק הכי טוב במשחק. חוץ מהנקודה שאין לו הילינג אביליטי, אני די בטוח שאין לו, לא הסתכלתי. אבל... לא אכפת לי. אני לא חוזר. אתם יודעים מה? לא, אני לא חוזר. הסיכויים שאני אקבל עוד גרנטינד ספארקין הם מגוחכים. אני כן אעשה סינגל, אבל כן הולך לעשות סינגל ברגע שהמשחק יעטין את עצמו. אה, איזה... איך אפשר שלא לאהוב את לג'נד שמחזיר אותי כל 10 שניות לטייטל סקרין? איך אפשר שלא לאהוב את המשחק הזה? אוי, תודה לאל שיש לי את כולם, כי זהו. אני הולך לעשות מתישהו בשבוע או שבועיים הקרובים סרטון על קולר, צ'ילד ופריזר. תהיו בטוחים לזה. תהיו 100% בטוחים שזה הולך לקרות. עכשיו, אני לא יודע אם שמתם לב, הסרטונים שלי קצת שונים באיך שאני בונה את הצוותים שלי בלג'נד קצת שונים. רוב האנשים שעושים צוות א' מחזקים את ההתקפות של כולם, של הגבורת שלהם. זה אחד, שתיים, הם עושים... איך אני אסביר את זה? אוקיי, קולר זה עבד עם קולר. איזה צוות אני משנה עכשיו? אתה שלושת וג'יטה, אז אני מצטער, אבל מג'ין וג'יטה לא... עד כמה שהוא טוב, הוא לא עובד. בואו ניצור את הצוות מהר, שם פה, פריזר פה. וכולר פה. רגע, רגע, מה? צריך גם פורם דמוביז, אוקיי? או, נייס. ומה אתה עושה? אסיסט, כולר. והוא עושה לצבע אדום, אוקיי, בסדר. מה רציתי? כן. הגנות לפריזה? כולר וכולר, לא, לא. צ'יל, צ'יל, צ'יל זה בעיה, אבל אני אשים לו טאו, HP וקריט. וואו, זה דווקא עובד מאוד טוב. מה התקפה היותר גבוהה שלך כולו? אופס, מה ההגנה היה טוב כבר התכוונתי? הבלאס קצת לחזק לך הגנות. מה אתה עושה? גם הגנות? נכון? כן. הוא עושה סטרייק אטאק דיפנס. אז קרן, קרן עם שתי הגנות. אם זה יצא לא טוב אני אראה שזה לא עובד, אני אשנה את קרן לדבורה שמחזק את שתי ההתקפות. אבל כן, זה הצוות. שום אקוויפמנט. לפריזה יש כבר את האקוויפמנט שלו, אני חושב לשנות את זה. בוא נראה.
9.79 לעומת 11.7. אני אקח את זה. טוב, קולר זה קוויפמנט מיוחדים לקולר? לא, לא, אין לו, אוקיי. וצ'ילד גם אין לו שום דבר כרגע לטובתו. לא נורא, אני אשים לקרן, כי לפעמים אני תמיד שם את אותם אקוויפמנט לקרן, ולפעמים זה שווה את זה. אני לא צריך, קרן יכול להיות בלי שום עזרה בצוות לבדו, ובהתחשב בזה שאני מתחשב בזה שזה קרן, זה עובד. אני עוד שנייה חוזר. לא הסתכלתי אפילו על המשחק, ישר לחצתי על משימות, כי אני רוצה להשלים משימה, שנייה אחת. אוקיי, כן. אוי, יש עוד סטורי. עוד קרונו קריסטה. אוקיי, בוא נסתכל על זה. סאה, חג'ימי יוקה. למה זה הקול של פריזה למעלה שם? סאה, חג'ימי יוקה. לא אכפת לי, בוא נראה את האוטסטיין. אתה פשוט לוחץ. אני לא לוחץ, זה נשאר ככה. אם אני לוחץ, נוספים טיפה סגול ו... נייס. לא כזה, לא כזה רע, בוא נגיד ככה. מה אתה... תזכיר לי, אתה מוסיף לעצמך דיפנס. וואו וואו, אני באמת, אני ממש, ממש כיף לי עכשיו. כי אם אני באמת רוצה, זה יהיה מטומטם, אבל אם אני באמת רוצה, אני יכול פשוט להחליף אותו בפריז, להחליף אותו בברולי, וזה עדיין סוג של יעבוד. כאילו, אם אני שם פה את ברולי, זה יחזק את קולר. קולר הוא גם ככה די חזק. אז זה סוג של יעבוד עדיין. לרפות לא כל זה מפוצץ אותי מצחוק. אני באמת צריך אבל את הברול הזה בחמש כוכבים כדי שזה יהיה כיפי למשחק. אז אני אשר את צ'ילד to צ'ילדר. אני אעשה רק עוד שתי דברים, לא אחד. אוקיי, אתה קודם כל. עוד שנייה. אוקיי, אלה כל הקרקטר שחסרים לי. יש לי... שש כפול ארבע זה 24 קרקטר חסרים. פור, זה מבאס. אבל. זה לא כזה נורא. זה באמת לא כזה נורא. את וירוס אני לא רוצה אפילו, את טרלס לא אכפת לי, הרקול זה וואטאבר. אוקיי, כן, אנחנו נסיים את הסרטון הזה בסינגל סומון אחרון חביב. לכו תדעו, אולי אני אקבל את הזמן הזה. זה לא יקרה. אם כן, אני אתפוצץ מצחוק, אבל זה לא יקרה. בואו לא נגזים. אוקיי, כן, זה היה הכל. אני הורדתי קצת יותר מחצי מכל הקרונו קריסטל שלי, זה די מצאים. אבל בשביל לקבל את הקולר, זה היה שווה את זה, זה באמת היה שווה את זה. בשביל משהו שהולך להיראות ככה, רק לשם השוואה, גוג'יטה, לשם השוואה. כי אני רואה את גוג'יטה להיות הקלף הכי כאילו... הכי טוב שהוא לא אל, שהוא לא פשוט... הללויה, הללויה, כי ההגנות שלו יחסית נמוכות. הוא כן הקלף, הוא כן אחד הקלפים הטובים יותר במשחק, וכן הוא היה הקלף הכי טוב במשחק שהוא יצא, ללא שום צל של ספק. אבל... הוא קצת טיפונת נפל, הוא עדיין מאוד טוב בגלל הסופר סנסר, בגלל הצוות של הסופר סנסר, אבל אתם לא תמצאו אותו
בסיינטים, כאילו. אם אין את ברדוק, הוא קצת קצת פחות טוב. ממש קצת פחות, כאילו. זה נקודה פה, נקודה שם, זה... הוא הכי טוב מהאלה שהם לא ברמת אל. הוא כאילו אסטיר, הוא לא זיטיר. אז... אלה היה ההשוואה ביניהם והקריטיקל שלו. אומייגאד, למה יש כל כך הרבה דמויות עם קריטיקל כזה גבוה? רק נראה את ההבדלים, אני רוצה לראות את ההבדלים שנייה בין הברדוק לזה. 25-40. קצת קשה לעשות את זה. אוקיי, אז הרבה פחות קי ריקאברי, 10% יותר דמג' אינפלקטיב לקולר, והקריטיקל קצת פחות, כן. אוקיי. זה היה כל הפעם. מקווה שנהנתם, אני מאוד נהניתי. עוד שנייה אחת. מקווה שנהנתם. כן היה שון, אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.